chers amis. Shalom, Chaverim, Yekarim. Je m'appelle Jacques Rigler et je vous propose ce chant magnifique qui s'intitule Mishehu Holer Tamid Iti. Quelqu'un marche toujours avec moi. Bien sûr, ce quelqu'un, c'est Dieu qui est là, qui me voit. Jésus, Yeshua HaMashiach Adonaynu, qui a dit « Je suis avec vous tous les jours ». Remarquez bien qu'il n'a pas dit « Je suis contre vous », mais « Je suis avec vous ». Il est toujours avec nous. « Hu Tamid Itanu ». Alors maintenant, on va passer un moment ensemble et je vais vous donner deux conseils. « Shvu, asseyez-vous, ve hakshivu, écoutez, merci, à bientôt ». היו ימים חמים ימי בצורת, פני ישבו כסדק אדמה, צדיק עמל ולא נותר לי צורת, שאלתי, לחשתי, בשביל מה? החורף שוב היכה בכוח כחרב, והמבט כוסה גרירי בשתי עיניי, ומסדיקי קירות ניבט העצב, שאלתי, לחשתי עד מתי, אך לעת ערב, עם רוח ערב, אל נושר לו על גג ביתי, אני יודע, אני שומע, מישהו הולך תמיד איתי, אך לעת ערב, עם רוח ערב, אל נושר לו על גג ביתי אני יודע, אני שומע מישהו הולך תמיד איתי אני זוכר בדידותי זועקת עלית פניי בשתי כפות ידיי את צערי חילקתי עם פת לחם שאלתי האומנם ואם כדאי את תפילתי אשא ככה להלה עוד לא חשות שפתיי מתוך אוני אני יודע מישהו למעלה רואה אור השושית בחלוני אך לעת ערב עם רוח ערב אל נושר לו על גג ביתי אני יודע, אני שומע, מישהו הולך תמיד איתי, אך לעת ערב, עם רוח ערב, אל נושר לו על גג ביתי. אני יודע, אני שומע, מישהו הולך תמיד איתי, אך לעת ערב, עם רוח ערב, אל נושר לו על גג ביתי אני יודע, אני שומע מישהו הולך תמיד איתי